מה קורה אנשים? אנחנו במיינקראפט בשרת סקאי ארמי, כפי שאני יודע ככה קוראים לו. ועוד פעם הכיסא שלי מפריע לי. טוב, אני רק אקח. יש נלך לצ'סט. אוקיי. ניקח את זה. נויז, די. טוב, נשים את זה כאן. יאללה, בואו נלך. כפי שאתם יודעים, לא, האמת אתם לא יודעים. יש לי טירה כזאתי ששיחקתי בה עם חבר שלי. כן, הייתי נגדו, אני הייתי על המגדל, הם ניסו לבוא אליי, ואני הייתי עם קשת, משם יריתי עליהם, הם היו כאן. אני יודע שאתם לא רואים טוב, יש לי בעיות במסך, או כל שנייה, לא יודע מה הקטע שלו. עוד מעט זה יסתדר, זה ככה ואחר כך מסתדר. טוב. הנה. הופה, יש מישהו שם. טוב. אני מקווה שככה תראו. וואי, בקושי רואים כאן. טוב, יאללה. עולים. נחזור אליכם שנעלה. אוקיי, עלינו וחזרתי אליכם. יאללה. כן, אני מכיר את העץ הזה. אין בו כלום. פאק יו. הוא אפילו לא קפץ. יש לי שיטה כזאת. נכון, אפשר לעוף בסרברים עד שאתה לא OP, או עם צ'יטים בכלל אפשר לעוף. אז אם אני נופל, אני לוחץ על V, זה מחזיר אותי לאותו מקום. אם אני נופל, לוחץ על R, גם. איזה הומו! מי לא מצליח לעבור את זה? יו. יש, אוקיי. שיראה את הפרקור. למה אני מדבר? למה? למה אני מדבר ברגעים הלא הנכונים? מה? המיטה שלך חסרה עוני. מה? למה הורידו כאן שלט אחד? צריך להיות 3 בדרך כלל, אבל אוקיי. מי חסם לי את המיטה? סתם צחק. הולו. סתם. יאללה עכבר, בוא נגדי. אוקיי, אני מאמין. טה. בן זונה. כמה דקות צריכים לחכות כאן? בקיבוץ? 8 דקות? 10 סיקונד? 10 שניות? אוקיי, הוא דף. השתכפלו לי הבגדים. אללה קוסום! עושה פרקור! יש! קוסום! יש! אללה קוסום, הצלחתי! אללה קוסום, הגעתי לקרח! סרט 0 רשמי 2015! וואי! יש. מישהו בא. אוקיי. כמה אנשים? 34 אנשים בסרבר. כולו.
לא במשחק, למרות שבמשחק, אם אנשים נכנסים הם תמיד, כמעט, אבל תמיד באים למשחק הזה שאני משחק בו, לא יודע למה, אבל כן, גם אני אוהב את השרת הזה. זה השרת הראשון שמצאתי. שנייה חוזרים. טוב, חזרנו אליכם. יאללה, בוא נמשיך. נוביל 15 של מאסט. טוב, לשנייה עצרתי. הופלה. בלי להפסיק. בוא נחפש. אוקיי, יש כאן שלט. סטיק. לא יודע למה אני צריך, אבל נשמור. למה אני כל שניה מקבל או קסדה או חולצה? מה, אנשים מתאבדים או משהו? אני אחזור לכם שאני אגיע עד למעלה. כן, עליתי וכל הזמן היה פה סולם, פשוט שכחתי ממנו קצת בגלל הרבה זמן לא שיחקתי בסרבר הזה. האמת, אתמול סתם. אתמול לא היה לי אינטרנט בכלל. טוב, למה עליתי לכאן? טוב, חזרנו. עוד פעם, היה לי עניינים משלי. ובואו נראה, יש כאן מישהו. בואו, רוצה מלחמה בן זונה. מה זה, די, הנה, רואים, אני שונא את כל הארקר. אוקיי. הצלחתי. היה לו כל הדברים החרות האלה. מה שאני אוהב לעשות זה ככה, אחר כך. זהו. מה? טוב. בואו נלך לשם. שם אני כבר יודע מה יש, חצים, סטוקים של חצים וקשתות. אל תדאגו, זה לא סטוקים. פאק יו! למה לאן? פאק, נתקעתי. אוקיי, לא נתקעתי. הרבה טעים בוט. אופה. איך הוא ידע לבוא ברגע? נכון. בדיוק איך שאני זורק. מי שרוצה לדעת סוד, מאיפה יש לי את כל אלה, וגם בשס יש לי את הסטוקים של הגולדן אפל. בואו אני אגלה לכם סוד. קדימה. דבר ראשון, אתם באים לכאן, לעמדה. פאק, חכו. הוא מסתיר לי, עכשיו הוא לא. בקיצור, אתם באים לכאן, עומדים, מסתכלים, או שתקפצו לכאן, מסתכלים לשם, מתכננים, קופצים ישר, בום, נפלתם, עושים את הפרקור. זה לא עד כדי כך קשה, אבל אשכרה יש ילדים שלא יצליחו בזה. רק תיזהרו שלא יבואו לכם מאחורה, וגם מזה. הוא יתאבד. לא משנה. לא! כן, ותזהרו גם מזה. פאק. חכו, בואו נראה לכם שוב. הפעם שלא יהיה עליי כלום. אין לי כוח עכשיו ללכת לשם עם דברים. אוקיי, נופלים, מתכננים על זה, בום, נפלתם. באים לכאן, כאן יורדים, נזהרים מהלבה. קופצים, עושים את הפרקור, נזהרים מזה. אחר כך אתם כאן, רואים? וואלה, אתם תהיו בלי נייט ויז'ן, לי יש נייט ויז'ן. באים, לוחצים כאן, ואופה. אתם יכולים לקחת כמה שבא לכם. פאק יומן, פאק יומן, לא! יש! מי ששואל למה אמרתי יש, זה כי הוא לא רצח אותי, כי אני מתתי בלבה. בגלל זה. הלו אכבר. היי. הולי שיט. אני עם נייט ויז'ן. טם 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 טם. איה. מה? איזה קטע. טעם, יו. זה נתן לי פוסט.
מהירות, אם לא שמתם לב, כן? טאם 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 טאם. קיצור, גם יש כאן, אתם עולים. רגע, בלי נייק ויז'ן יכול לראות שלא תראו את זה. קיצור, הנה, אבל יכול להיות שתראו את זה. הנה סיכוי זריזות. אני זורק. זה מהירות 2. פאק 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 פאקינג פאקה. היי מודפאקה. ביי ביי. הומו. We all the homo. עכשיו אתם יכולים לרוץ. טום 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 איך תאכל. איך הוא מתכוון לבוא אליי? היי בן! איזה מזל שרק אמרתי בן. טוב, מקווה שנהנתם, תודה צפיתם ויאללה ביי!